ואם זה באמת, אם הם גירשו לעזה, אנחנו שם מגדלים עוד ועוד ועוד עוינות נוראה ורצון אלה כמה. רק דרך משפט להזכיר, אתה היית נגד שחרור האסירים, אם לא טועה, נכון? אני לא הייתי בהפגנות לשחרור האסירים, אני לא רואה בזה, בשחרור האסירים, איזה מין דבר כזה גדול. אני הייתי בשלב האחרון. עד הקפאה ונגד. ועד הקפאה ולא בעד שחרור האסירים. הדבר הזה מלמד אותנו אולי לפעם הבאה שאם כן יהיה פה מסע ומתן לא להיכנס אותם למסע ומתן כפי שהיה בתקופת גלעד שליט. אני רוצה לומר שאנחנו מצאנו את עצמנו ואני לא אתייחס את דבריו של דוקטור אני ממש מבקש מכם לנסה משום שככלב לא, אז אמרת שלא, אז אל תיכנס. אז אנחנו מצאנו את עצמנו פה באיזה מעגל דמים ואנחנו צריכים לשאול את עצמנו מה מביא לתעוזה של אותם מחבלים בשטחי יהודה ושומרון. לי נדמה וצריך לשים את היד עם יושר, ויש לי הערכה גדולה לכוחות הביטחון ושירותי הביטחון, באמת הערכה גדולה גם לפעולה שלהם וצריך לחזק אותם בפעילותם. אבל נדמה לי שנוצרו לנו פה פערי מודיעין. אחד, שתיים, ירדה ההרתעה של צה"ל, מדינת ישראל. את שני הדברים צריך לחזק. מאגר הדמים שבו חוטפים לנו, ואנחנו משחררים רוצחים, הולכים מסע ומתן, אנחנו חייבים רוצחים, דבר לא מוסרי בעליל שלא נעשה בשום מדינה דמוקרטית בעולם, והרוצחים הללו כבר עצרו. אני לא בא להביע כרגע דעה, לא רוצה להביע דעה בעמדה של המתח המובנה שבין פדיון שבויים כמצווה הגדולה ביותר, ואני מעריך את שמשון, לבין אין פודים אותם יותר מכדי דמיהן, כי הדבר הזה עלול להביא לעוד חטיפות. המתח המובנה הזה נמצא כבר בדברי חז"ל, ונמצא גם היום שולחנה של ממשלה, ויחד עם זאת, המעגל הזה צריך להפסיק, את הכיוון הזה צריך להפסיק. אם חטפו לנו, צריך להחזיר כביצים עזובות את כל משוחררי הפעימה הראשונה, השנייה והשלישית, וגם את מי שמשוחררי שליט שכבר עשו, גם אין לי ידיעה סטטיסטית, הם כבר עשו. ואת זה צריך לאסוף כביצים עזובות היום, למצוא לזה את הדרך המשפטית, כדי שהמשוואה תהיה, חטפתם? לא משחררים עוד, חטפתם? חוזרים כל אלה לכלא לעד ולעולמי עולמים, והחזרת ההרתעה היא גם שאותו מחבל הוא... ובני ביתו הקרובים, הוא לכלא למאסר עולם, אם אין עונש מוות. בני משפחתו הקרובים להגליה לכל מקום שתרצה, אם תרצה לאוהל במדבר יהודה למקום סגור, אדמתו תולעם וביתו ייהרס. בדרך הזאת לא ישתלם הדבר, תחזור ההרתעה ויחזור הביטחון.